אדם ששומר על ברית הקודש, כל העולם רועד ומפחד ממי ששומר את הברית. מי ששומר את הברית, אף אחד לא יכול להתקרב אליו. שום דבר יכול להזיק לו. בעולם הזה, בעולם הבא, שום דבר. העולם הזה עומד בזכות מי ששומר את הברית. אם אתה שומר את הברית, אתה נקרא צדיק יסוד עולם. גם אם אתה נכשל בעבירות פה ושם. האדם, רבותיי, שמחמם עצמו ומוציא זרע למטלה, זה נקרא רשע, רחמנא ליצלן. אם האדם לא יעשה תשובה בפגם היסוד, אוי ואבוי לו ואבוי לנשמתו. כל נשמות עילאים, הצדיקים, הברא סלי, רבי שמעון בר יוחאי, הארי הקדוש, רבי יהודה בר אילאי, כל צדיק שתלך אליו, כל נשמתים עילאים, כל המלאכים רוצים לקרוע את מי שפוגם בברית כמו דג, לקרוע אותו כמו חתיכות דג. אתה יודע מה זה דג? ככה רוצים את הארץ, רוצים לקרוע את הצורה שלו. רחמנא ליצלן, רבותיי, איזה מילים, רבי שמעון בר יוחאי, תראו מה אומר בזוהר הקדוש, שאדם שפוגם בברית אין לו חלק באלוקי ישראל. רחמנא ליצלן, לית לא הלכו לך בקורשה בריחו, הפוגם בברית אין לו חלק באלוקי ישראל. אוי לא, אוי לנפשו, אם נאמר על הדבר כזה, אם לא, ששם בתשובה גדולה. אין הקדוש ברוך הוא נוקם ונותר על שום עבירה כמו שנוקם ונותר בפגם הברית. אם אדם שומע את כל הפגמים של פגם הברית והוא מסוגל להעיז לבוא לפגוע בברית, קיינו אותו בכללה שנאמר בתורה, יקח האלוהים בשיגעון, בעיוון, בדמעון לבב. אומר רש"י, אוטם הלב. אדם, רבותיי, שעושה תשובה, מקבל על עצמו מהיום, לא פוגם יותר בברית. חז ושלום, חז ושלום, לבוא להגיד שאין לו תשובה. אוי ובוי, חז ושלום. תראו מה הגדרה של הגמרא. שמה, שמה, אתה רק תוציא זרע לבטלה, הקדוש ברוך הוא שונא אותך. אתה מבין מה זה? שונא אותך. הקדוש ברוך הוא בשמיים אומר, אדם שמוציא זרע לבטלה בסתר חייב ביתה, תמות. איך אתה חי? בנס, בנס. אדם שפוגם בברית נמצא בנידוי בשמיים, רחמנא ליצלן, מנודה, מנודה, מנודה. מה אדם פוגד בפגם היסוד? אם אנשים היו יודעים, היו סוגרים את הדלת בבית, לא יוצאים מהבית, איזה עולם, איזה אירועים. אומר המדרש, אדם שנוגע באישה שאסור לו לנגוע בה, חייב מיתה. אסור לילדים ללוות את האבא בשעת ההלוויה. למה? כל הזרע לבטלה שהאדם פגם בחייו. אם הוא לא עשה תשובה, אומר רבנו הארי הקדוש, כל אותם נשמות שהוא ברא, הם מחכים להיפרע ממנו ביום המוות. ואם הילדים ילוו אותו, לא רק שהם יפרעו ממנו, הם יפרעו גם ממי, רבותיי? הם יפרעו גם רחמנא ליצלן מהילדים שלי. הנה הקדוש